היי, אלוף בריק, שלום לך. שלום שלום חברי. יודע שאתה בימים הללו עסוק, אבל יש לך הזמנה להצטרף אליי כעורך בתוכנית שלי. ודאי, זה כבוד אחי. טוב, טוב. שמעתי יש לך משהו חדש. כן, קיבלתי כמה מסמכים מחברים שלי בצה"ל, שמדדות מה שאמרתי קודם, שזה עשוי איומי. הטרגדיה אולי אחת הקשות ביותר מאז קום המדינה. כשאנחנו לא השגנו שום מטרה במלחמה, אולי ישראל נדללה למלחמה גדולה יותר. המסמכים הללו חושפים מה שממשלתנו מתכננת, שבעצם היא מפעילה לחץ על האזרחים הפלסטינים ברפיח, כדי להתאסף על הגבול עם מצרים, ואז מטוסי חיל האוויר תתקוף אותם. ואם קרה משהו כזה, הדברים במצרים עוד יסתבכו, ותהיה הצלחות משמעותיות שתכניס את הצה"ל והמדינה כולה למנהרה חשוכה שאפשר לצאת ממנה. ואני רוצה שכל ישראלי ידע את הסכנה המתכוונת. ועוד אשלח לך כמה מסמכים בדברים על זה אחי. אוקיי, אז סגרנו על זה, מחכה לפגישה הזאת. זה בסדר, אוקיי. אז נתראה שמה. שלום ולהתראות. שלום.